את הדקות הבאות אנחנו מבקשים לייחד למחקר חדש ומעניין שפורסם לאחרונה. בדרך כלל אנחנו מארחים כאן כלכלנים או אנליסטים. האורח שלנו מגיע מתחום אחר לחלוטין. שלום לפרופסור לפיזיקה וחוקר המוח אשל בן יעקב, הנשיא לשעבר של האגודה הישראלית לפיזיקה. שלום עידן. מה מחפש פרופסור לפיזיקה שחוקר את המוח דווקא בבורסה לניירות ערך? אז זו שאלה מצוינת. הסיפור הוא מאוד פשוט. אני נתתי פרויקט לסטודנט בקורס שלימדתי להשתמש בשיטות אנליזה שפיתחנו לפעילות המוח, לראות אם הוא יכול להסתכל על השוק, כי כולנו יודעים שהשוק לפעמים מתנהג בצורה מוזרה. ובעקבות זה הפרויקט התפתח, ולקח אותו סטודנט לדוקטורנט מעולה, דרור קנט, שלדאבוני לא יכול להיות פה היום, והפך את זה לכלי מחקר מאוד מאוד חזק, ומצאנו כמה דברים שאנשים שהשתמשו בשיטות הקונבנציונליות להסתכל על המוח לא ראו קודם. ומבחינת, אתה יודע, אנחנו תוכנית כלכלית, אצלנו שואלים בסוף מה יוצא לנו, מה גיליתם על ההתנהלות של הבורסה? ככה ראיתי איזה כותרת, אמרתם, הבורסה היא אפילפטית במידה מסוימת. הבורסה, קודם כל עשינו ניתוח של הבורסה האמריקאית, והבורסה האמריקאית, עשינו גם ניתוח של שווקים אחרים. השוק האמריקאי הוא יותר בעייתי בשיטה שאנחנו מסתכלים מאשר שווקים אחרים. מסוף 2001 הוא התחיל להתנהג בצורה שמזכירה התנהגות של מוח אפילפטי. אולי אני אסביר לצופים מה הכוונה בזה, כי זה נשמע קצת מוזר. כן, אנחנו נשמח. במוח אפילפטי יש אזור מסוים במוח שמדי פעם בהתקף אפילפטי משתלט על שאר פעילות המוח. והוא נעשה דומיננטי ביתר, ואז האזורים האחרים במוח שבדרך כלל כל אחד מבצע פעילות שונה, לא מסוגלים לבצע את הפעילות הנורמלית, ואז זה גורם לבעיות. והאקוויוולנט לבורסה? האקוויוולנט לבורסה, שבתנאים רגילים יש לנו סקטורים שונים, שכל אחד יש לו את הפעילות הכלכלית הנכונה, ולכן אנחנו הסתכלנו על קורלציות. הדמיון בהתנהגות של מניות שונות. אז בדרך כלל כל סקטור, המניות בכל סקטור, מראות התנהגות דומה. אם יש חדשות מעניינות בתחום השיווק, המניות בתחום השיווק עולות, אם יש חדשות מעניינות בתחום האנרגיה, נכון, אם יש שינויים באנרגיה וכך הלאה, ויש קשר בין המניות השונות בכל סקטור, ויש קשרים גם בין הסקטורים, אבל זו התנהגות נורמלית של רשת. וההתנהגות הלא נורמלית, אתם גיליתם שבעצם יש מדד אחד בשנים האחרונות שהפך להיות מאוד דומיננטי? אז מה שקרה בשנים האחרונות, שוב, בשוק האמריקאי, ואנחנו מניחים שזה כתוצאה מזה ממשל האמריקאי הוריד את הריבית ב-2001 בצורה מאוד דרסטית, הוא גרם לכך שהסקטור הפיננסי קיבל דומיננטיות יתר, וכתוצאה מזה השתלט על כל הפעילות הנורמלית שמתרחשת. אנחנו רואים את זה באופן שבו אנחנו עושים את האנליזה. אתה רואה שנשבר המבנה הנורמלי, והסקטורים במקום להיות מונעים, והזרימה השקעות וכך הלאה, בהתאם לפעילות הכלכלית, למשל הסקטור של חברות, הסקטור של אנרגיה וכך הלאה. בדיוק. אז הם כולם מוכתבים על ידי הסקטור הפיננסי, ומדי פעם אתה רואה מין פרצי הקורלציות או דמיון בכל המניות. כל המניות מתנהגות בצורה אחידה. השוק, כמו בן אדם שיש לו בעיה, השוק איבד את הגמישות שלו. ואז אותו מדד, אותו גורם דומיננטי משתלט בעצם על כל היתר ומכתיב את ההתנהלות של כולם. אתה יודע, אני אומר רק לסיום שיש כאלה שיאמרו לך שאפשר לראות את התוצאות של המחקר הזה גם במשכורות של הסקטור הפיננסי שהשתלטו וגמרו על כל יתר המשכורות. אבל זאת, עם כל הכאב, זאת לא הבעיה העיקרית. הבעיה העיקרית שהשוק האמריקאי מועד לפורענות, ואנחנו רואים איך כל פעם שיש פורענות בשוק האמריקאי, שאנשים יודעים, זה מתפשט לשאר העולם, פרט לשוק הסיני, שהוא נראה שונה מאוד. ומנותק. כלומר, אתה מה שהם אומרים בעצם, ואנחנו צריכים לסיים כאן. ובשורה טובה לצופים שלנו, השוק הישראלי במדד הזה נראה הרבה יותר בריא מהשוק האמריקאי. טוב, נסיים בבשורות הטובות האלה, שלפחות במשהו אחד אנחנו יותר בריאים מהאמריקאים. תודה רבה, פרופסור.